אם אתה מתמטיקאי, כשאתה רואה הוכחה יפה, אז אתה רואה שהיא יפה. אתה לא בדיוק יודע אולי להסביר למה. למען האמת, קשה גם להסביר למה תמונה, נגיד, היא יפה. זה משהו שכשאנחנו רואים אותו, אנחנו יודעים שזה יפה. תחום המחקר שלי הוא קומבינטוריקה ותורת הגרפים. קומבינטוריקה היא המתמטיקה של מבנים סופיים. זה תחום מרתק, לדעתי, שעוסק בשאלות שהניסוח שלהן בהרבה מקרים הוא מאוד פשוט, אבל הפתרון שלהן הרבה פעמים דורש שימוש בכלים מתוחכמים. ובגלל האופי הבסיסי של השאלות, זה תחום שיש לו גם שימושים בשטחים רבים אחרים, מדעי המחשב התיאורטיים, תורת האינפורמציה, תורת המספרים וגיאומטריה. אני חושב שכמו אצל הרבה מתמטיקאים מגיל מאוד מאוד צעיר, היה ברור לי שזה מה שמעניין אותי. נדמה לי גם כשאני מנסה להיזכר שאחד הדברים שמאוד משך אותי זה ש... מתמטיקה היא באיזשהו מובן מאוד אובייקטיבי. לא קורה, זה אפילו מגוחך לחשוב על זה, שאנחנו נראה שני אנשים מתווכחים על איזה נושא פוליטי, ובסופו של דבר אחד אומר לשני, אתה יודע מה, שכנעת אותי, אתה צודק. אין כזה דבר. במתמטיקה זה לא כך. אתה בקלות יכול לשכנע מישהו אחר שאתה צודק, ולהפך. You claim that 7 times 13 amounts to what? 28. Prove that. 7 times 3? 21. 7 times 1? 7. 7 and 1? 8. And a 2. 28. Now wait a minute! אז אני חושב שמאוד מצא חן בעיניי כבר בתור ילד ש... שלעיתים יכולתי אולי להסביר למורה בבית ספר יסודי שמשהו שהיא אומרת הוא לא נכון ובאמת לשכנע. אני חושב שחשוב... לא להירתע ממתמטיקה, כי נראה לי שברוב המקרים, אם מנסים להקשיב פשוט ולנסות להבין מה הדברים אומרים, בדרך כלל מסתבר שהדברים הם הרבה יותר פשוטים ממה שהם נראים. התגובה שאתה מקבל כשמישהו שואל אותך מה אתה עושה ואתה אומר שאתה מתמטיקאי, זה שזה היה המקצוע הכי גרוע שלי בתיכון, או אף פעם לא הבנתי את זה, או... כן. לומדים לחיות גם עם זה. Okay.